אנחנו מוכנים, נהגים מאחורי הקווים, טייסים מוכנים להמראה. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גמר! גמר שני יוצא לדרך, האם הברית הכחולה תוכל להכריע את המשחק, או שמה הברית האדומה תכפה אותנו לשחק משחק שובר שוויון. יתרון לברית הכחולה כאשר אנחנו מתחילים את שלב הטלאופרייטד, אבל בואו נראה כמה זמן הוא יחזיק. השחקנים האנושיים כבר מיומנים, הטייסים חדים. עכשיו או לעולם לא, הזדמנות אחרונה לפני הצ'מפיונשיפ. בצד האדום אנחנו רואים את 4-3-3-8 כבר עם גיר, מנסים לצאת לכיוון העמדה שלהם והם עושים זאת בהצלחה. בדרך הם משחררים את האופר המרכזי, מבטרים על לשחרר אותו וניגשים לספינת האוויר. מתיישרים, AS Falcons, מתקינים, ממשיכים. הגנה חזקה של הפיראטים האדומים, אבל ההגנה הזאת היא מאפשרת ל-4-5-90 גרינבליץ לחמוק מבעד לקווי ההגנה עם גיר. גרינבליץ, מתיישרים, מזיזים את הגיר שמפריע להם בדרך. באים להתקין, גרינבליץ! מתקינים! גרינבליץ מתקינים בהצלחה! שני רוטורים! זה מה שמסתובב עבור כל ברית! אבל המשחק הזה עוד יכול להיות מוכרע, הוא צמוד מאוד! במבלבי, אוספים עוד גיר מהרצפה! הגיר הזה יוכל לתת להם רוטור שלישי מסתובב! ניטים מנסים להתיישר! ניטים לא מצליחים לשחרר את הגיר! אבל הנה מגיעים במבלבי, הם חווים הגנה מאוד צמודה של 4-3-3-8! בינתיים! אש! השעון מצפצף לנו כבר שניות אחרונות! הגירים מחליקים! האם יהיה לנו פה רוטור כחול בשנייה האחרונה? המשחק עדיין צמוד! רוטור כחול! מסתובב! במבלבי באוויר! אוניקסטרוניקס באוויר! גרינבליץ באוויר! במבלבי נופלים! ניטים באוויר! פלקונס באוויר! 2-1! נגמר הזמן! רואים, אנחנו הולכים למשחק שלישי! כן, הברית האדומה מצליחה להשוות את סדרת הגמר, אנחנו ב1-1! שימו לב, אילו במבלבי היו מצליחים להישאר, נראה שאולי זה היה מקנה להם ניצחון בנקודה!